תחושת הזמן בחיים לפעמים מטשטשת. אנחנו מרגישים תמיד שאנחנו במרוץ קדימה. מאות אירועים רודפים זה את זה. הימים והשגרה משיגים אותנו, ואנחנו כבר לא מבדילים בין הימים בשבוע. אז איך הגיע כל כך מהר סוף השבוע ולא הספקנו להרגיש? תפיסת הזמן בחיים מתכווצת ונמתחת כל הזמן באירועים רגשיים כבדים כמו אובדן, איום ממשי, פחד ומוות. הדקות והשעות נראות ארוכות יותר, והזיכרון נצרב כתקופה ארוכה יותר וקשה. לעומת זאת, כשאנחנו נהנים, הזמן רץ בקצב שוטף. אנחנו לא נעצרים לחוות את הקושי, ולכן אנחנו ממשיכים הלאה ונעים קדימה, בכל פעם כובשים יעד אחר. אבל כמה זה נורא שדווקא בתוך הקושי הרגע נמתח ומתארך, והחוויה מתעמקת ונצרבת יותר. כשאני חושבת על אירועים נעימים בחיי, בוודאי שאני מרגישה את התחושה הטובה שליוותה אותי, אבל אני יכולה לספר על האירוע במשפט קצר ותמציתי. הרגשתי שאני בגן עדן. רקדתי כאילו אין מחר. הגוף שלי הסתחרר והייתי שיכורה מאושר. כולם היו מאושרים מסביבי. אבל על מצבים קשים ומסובכים יש לי סיפורים שלמים שמתארים את ההוויה, את המילים, את הרגשות, את היחסים, מזג האוויר, הסאונד. העובדה ששיננתי את הסיפור פעמים רבות כשהעברתי אותו לאנשים מסובבים אותי מהבא גם היא את הזיכרון. ככל שנספר יותר פעמים סיפור, כך יתעצב הזיכרון. עכשיו, שאלו את עצמכם, מה אתם מספרים לפרטים עם יותר תשומת לב? חוויות חיוביות או שליליות? מה מעצב את הזיכרון שלכם? תקופה קשה לפעמים נראית תקופה ארוכה יותר, ונראה כי חיי המבוגרים שלנו הם קצרים ומהירים, ממש נטרפים. חוויות ראשוניות מהילדות וההתבגרות נצרבות כמשמעותיות וזכורות יותר, אבל חיי הבוגרים שועטים קדימה בקהות חושים. אנחנו זוכרים טוב את הביקור הראשון בלונה פארק, הנשיקה הראשונה, הפעם הראשונה שישנו מחוץ לבית, הטיסה הראשונה. רוב החוויות הראשוניות הללו לא קורות כשאנחנו מבוגרים, וזאת הסיבה שהחיים המבוגרים מרגישים כאילו הם דוהרים. לכן לפעמים צריך לקחת הפסקה ולצאת אל הטבע. רק בטבע אפשר להרגיש את הכאן והעכשיו, לקבל זווית אובייקטיבית יותר, לקבל תחושת זמן נוכחת יותר. בטבע המחשבות על החיים עוצרות. כשלוקחים הפסקה אין מטרה לרוץ אליה. חווים את הכאן ועכשיו. חווים את הצלילים, את הריחות, את מזג האוויר, את המרקמים. ההוויה היא קיומית בלבד, וככל שיש לה פחות משמעויות אנושיות או אינטראקציה אנושית, כך המוח נרגע, מתרוקן, נח. כשצופים בכל שאר צורות החיים, למשל מספר צורות החיים שנפגשות בתוך ביצה אחת, פתאום
פתאום נזכרים שלא הכל נמצא סביבנו. לא כל הזמן מדובר רק בנו. אנחנו לא המרכז. אנחנו רק בורק קטן במערכת השמש הזאת. אלוהים יצר גם אותם, והם פחות תבוניים מאיתנו, או פחות מודעים. לבעלי החיים יש דפוסים הישרדותיים, ואוסף הרגשות שלהם לרוב מוגבל לאכילה, התרבות והישרדות. תראו את הצו הזה שעולה על גזע עץ כדי לתפוס קרני שמש מחממות. בואו נשווה אותו לבן אדם. הבן אדם באופן דומה הולך לחנות כדי לקנות בגדים שישמרו על חום גופו. אותו אדם פועל בקודים חברתיים תבוניים גבוהים. הוא בוחר בגד לפי אופנה, לפי מחיר, לפי עונה, לפי אירוע חברתי, לפי מיקום גיאוגרפי. אבל הצו הזה, כל מה שהוא יודע זה להיכנס אל המים ולצאת מהם. הוא יודע לבסט טמפרטורה. כמה שזה פשוט, כמה שזה מרגיע, בלי מילים, בלי שכל. זאת הוויה בפני עצמה, חסרת הגדרות של זמן או של רגש. אם יקרה משהו בשרשרת האקולוגית של הביצה הזאת, יכול להיות שהרגלים של הצו ישתנו. אבל אם נתעלם משינויים אפשריים, ייתכן שהתנהגות כזאת הייתה פה לפני שאני או אתם נולדנו, והיא גם תישאר כזאת אחרי שנלך לעולם טוב יותר. זה אמנם קצת מטאפיזי, או שזה הכי פיזי שיש, אבל זה מעודד, וזה שלם, וזה נטול יומרות או תבונה אנושית. וזה כל מה שאני צריכה בזמנים שהנפש שלי פשוט עמוסה בידיעה. הצו, הספמנון, הדגים, הלוטרה, הציפורים, כולם נפגשים בתוך המים האלו, בביצה. חיים ביחד בשיתוף פעולה. רק לבני האדם יש שטחים וגבולות, יריבים, אמונות ואידיאולוגיות. ההתבוננות ברגע הנתון הזה מלמדת אותי שאין ביום או בלילה הזה שום קונפליקט. יש אש, גזעי עץ, רוח, חלים, מזג אוויר. אלו הכוחות המנוגדים שיש כרגע במרחב שלי. הקונפליקטים מתקיימים רק פנימה, בתוך הראש, והטבע משכיח אותם. הטבע הוא כאן ועכשיו. עכשיו לנשום, להריח, ליהנות, להתבונן, לשמוע, לספוג את הרגיעות הזאת שמתקיימת כאן כבר נצח.